הדברים האלה קשה שלא, קשה לי, לא מחשוב, במונחים ארוכי טווח. אנחנו סיימנו את שנת 1918. לפני 100 שנים קם הצבא העברי. הוא קם בתוך הצבא הבריטי בהחלטה להקים גדודים עבריים, כוח סדיר לוחם ראשון שהיה אז ימי בר כוכבא. המפקד של הכוח הזה נקרא ג'ון הנרי פטרסון, קצין בריטי. כעבור בערך 30 שנה, קצת פחות, הוא היה סנדק בברית המילה של אחי יוני, שנקרא על שמו, ועל שם סבי, נתן. כשאני חושב על המרחק שעשינו, לעם שבעצם שחטו אותו, מהרגע שנפרדנו מאדמת המולדת ופוצנו לארבע כנפי תבל, אנחנו, אם היית צריך להגדיר יהודי, יהודי זה היה או נבד או שחוט, או שניהם. ובהדרגה פשוט הפכנו למושא של, במקרה הטוב, של חמלה, אבל לא יותר מזה. ומה שהתרחש פה במאה השנים האחרונות זה שינוי שאין לו דוגמה אצל שום עם. כשאני מסתכל על הילדים הקטנים האלה ואני יודע שיש להם עתיד פה במולדת שלנו, במדינה שלנו, עם הצבא שלנו, זה תפנית שאין לה הקבלה היסטורית. אין לה הקבלה היסטורית. עמים רבים היו קיימים בעבר, נגוזנו, נעלמו, ויש רק עם אחד שהצליח להתגבר על חוקי ההיסטוריה, אבל זה היה כרוך בשיקום יכולת אחת בסיסית, והיכולת הזאת זה יכולת ההתנגדות, כוח ההתנגדות, כוח המגן שעבד לעמנו ושב כאן בעצם. אני רואה את זה תמיד כפלא, אני לא... אני אומר לכם מתוך עמיית הלב ומתוך... תבונה קוגניטיבית, אבל גם מתוך חוכמת הלב, זה שינוי מהפך כל כך קביל, שהוא נותן תקווה ועתיד בכל המאוויים שלנו כעם וכאנשים בתוך העם. רודיארד קיפלינג כתב שיר נפלא, הוא כתב לו: אל תבוזו ללובשי המדים ששומרים עליכם כשאתם ישנים. הבעיה הזאת לא קיימת אצלנו. היא לא קיימת אצלנו. יש פה ושם מאבקי הכוח בין משרד הביטחון והאוצר, איזה מפלט, והאוצר ביטחון שזה ירד, ואני מקווה שזה ירד סופית. אני חושב שיש הערכה עצומה לאמת הבסיסית שתיארתי כאן. וכל דור של מפקדים, של אלופים ושל רמטכ"לים, עומס על כתפיו בעצם את האחריות הכבירה להמשיך את הנס. ולהבטיח שהוא יגדל. אנחנו עשינו את זה יחד, דדי, ארבע שנים, ומה שתיארת הוא מדויק. זה לא שלא היו רעשי רקע, זה לא שלא היו לחצים, אבל דיונים ישירים ולפעמים אפילו בלי דיונים. אני חושב שקיבלנו את ההחלטות הענייניות שמטרתן לשמר את הנס. להבטיח את קיום וביטחון המדינה. ואני רוצה להודות לך. אנחנו נדרשים לשפר כל הזמן. והמטלה הזאת הייתה עוברת בעצם מהכתפיים של גדי לכתפיים של גדי. פעם בסדר. אנחנו סומכים עליו. ולכן, אחרי הנאומים הרבועים, כולם רבועי נאומים ונאומים חשובים, וגם מרגשים, אני מבקש בעצם להגיד חמש מילים. תודה, גדי, בהצלחה, אביב, ומברוק, מברוק. תודה רבה.
3, מי רב אלוף, בהוקרה על תקופה משותפת ועל תרומתך הרבה על חיזוק צה"ל וביטחון המדינה, והערכה רבה, זה ממני, אבל לא פחות חשוב, זה מכל חברי פורום המטה הכללי. אני רוצה להודות לך פעם נוספת, ראש הממשלה ושר הביטחון, על שירות משותף, על דיונים, על קבלת החלטות מיטביות במציאות לא פשוטה, ובלא מעט דיונים. אני אמרתי, אני ממליץ את ההמלצות שהן לטובת ביטחון מדינת ישראל. אני יודע פחות לשקלל את האווירה הציבורית, אני לא משקלל בכלל שיקולים פוליטיים, ומצאתי בכל ההחלטות שלך החלטות ממלכתיות, מקצועיות וענייניות שתרמו לביטחון מדינת ישראל ויצרו לי כרמטכ"ל תנאים טובים יותר לבצע את המשימה, ואני רוצה להודות לך. קודם כל, לחיזוק הביטחון, לחיזוק צה"ל, לחיי מדינת ישראל, בסוגריים, גם למשפחת אייזנברג.